הפרס ליחסי אנוש על שם דוקטור זאב ירמולוביץ' ז"ל. תכלית ההקדש: חלוקת פרסים לעובדים מצטיינים ביותר בגישה אנושית אדיבה וסובלנית כלפי המטופלים במרכז לבריאות הנפש על שם יהודה אברבנאל, ובעיקר במחלקות הסגורות. הפרס יחולק מדי שנה בטקס שיערך ביום הולדת המנוח. דוקטור ירמולוביץ' ניהל את בית החולים אברבנאל בשנים 1955 עד 1972. הוא נפטר בשנת 1984, ובצוואתו הוריש לבית החולים חלק מרכושו וציווה על הקמת קרן על שמו. דוקטור ירמולוביץ' היה בעל חזון ורב פעלים. פועלו ורעיונותיו, שהיו חדשניים בזמנו, מיושמים היום על ידי ממשיכי דרכו. הוא הניח את יסודות הטיפול הקהילתי ועשה רבות למען חיזוק הקשר בין החולה לבין הקהילה. דוקטור ירמולוביץ' נולד בשנת 1904 בסוסנוביץ' שבפולין. בשנת 1927 סיים את חוק לימודיו בפקולטה לרפואה באוניברסיטת ורשה. ב-1935 עלה ארצה, התיישב בירושלים וניהל את מרפאת בריאות הנפש בבית החולים ביקור חולים. ב-1937 עבר לתל אביב, התגייס לשורות ההגנה והיה הרופא של אזור הדרום. בשנת 1948 מונה כרופא צבאי בצה"ל והשתתף בכיבוש שייח' מוניס. ב-1949 עבד כפסיכיאטר בשירות הצבא. ב-1952 עבר לעבוד בבית החולים באר יעקב, שם התקדם והיה לסגן מנהל בית החולים. ב-1955 התמנה למנהל בית החולים אברבנאל, ובמהלך אותה שנה התמנה גם לפסיכיאטר המחוזי במחוז תל אביב והמרכז. ב-1972 פרש משירות המדינה. הקרן שהקים דוקטור ירמולוביץ' ותנאי ההקדש אותם הגדיר מבטיחים שמורשתו ממשיכה לחיות אחריו וללוות את בית החולים עד היום לרווחת הצוות והמטופלים.